לפעמים אתה נמצא בחיים בצומת דרכים כזאת. וההחלטה באיזה דרך לבחור היא לא פשוטה. אז אתה יוצא למסע לבחון את הדרכים השונות שעומדות בפניך. היי, קוראים לי דניאל, אני מסיים עכשיו י"ב ויצאתי לגלות מה זה אומר לעשות מכינה. באמת עשיתי את השינוי פה שייחלתי לו ושרציתי אותו. באמת שנה מטורפת. הגעתי למכינה, פתאום עכשיו נהיה לי דרף כזה להגיע לסיירות ולתת בכל הכוח לצבא ולראות. עכשיו כבר הבנתי למה אני עובד פה, למה אני נלחם. מהילד שהגיע למכינה ולא מצא את עצמו, לא יודע מה הוא מחפש בכלל. עכשיו אני ממש יודע מה אני רוצה, איפה אני בחיים, המטרות שלי, שאיפות. מרגיש שהמכינה מלאה לי מטרה. ובמכינה, בשילוב הזה בין הקודש לחול, בין העשייה המשמעותית, אדם מקבל את המנהיגות הזאת, את היכולת הזאת באמת לבנות את עצמו ולשנות את כל החיים שלו מן הקצה לקצה. וזה כל הסיפור. על אחי, בהצלחה. כל השנה האחרונה יש הרבה דיבור, לעשות מכינה, לא לעשות. אמרתי שאני חייב לבדוק את זה, לא יודע. אבא שלי אומר לי, תתגייס, תגמור עם זה, חבל לך על הזמן. כי אני לא יודע, אני לא כל כך מסכים איתו, כי... יכול להיות שבעצם אני מפספס פה משהו. אני גם הייתי מכינה לפני 12 שנים אחרי. אחת התקופות היפות בחיים. ואתה מתאמן ואתה לומד ואני אומר לך, פתאום החלומות שלך גדלים. עד היום זה הולך איתי, התפיסה הזאת, שאתה יכול הרבה מעבר למה שאתה חושב שאתה מסוגל. להשקיע שנה את כל מרצך, להבין מהם החיים שלך, מה זה עם ישראל. לשם מה אנחנו חיים פה? כל אחד מאיתנו יש לו אחריות גדולה לבנות את זה מתוך שמחה, מתוך דיבוק חברים, ואשרנו שזכינו. ליאל ונתנה תלכו לבן יהודה ובלפור, אתה אחי תבוא איתי, נחלק פה באקסודוס והחלוץ. סגור? כשבאים למכינה, באים למקום שלומדים בו תורה, אתה מגלה את הרכבת שבה אתה נוסע על המסילה הזאת. כשמגיעים למכינה, מקבלים את העוז, להיות עם הקרון הנכון, עם הקרון האישי שלך, עם החלק שלך בעבודת השם, להיות מוכן לחיים לנסוע במסילה בדרך העולה בהתאם. אם אני לא הייתי עושה מכינה, אני באמת מרגיש שהייתי מגיע לצבא מפורק, לא מוכן, לא נפשית, לא פיזית. ואתה פורץ גבולות. תראה, יש זמנים בחיים שאני לא חוזר. שאתה... שנה מרים את הראש, מתחיל לבנות לעצמך אישיות כזאת שאתה משתמש איתה אחר כך להכל. כל דבר שתרצה אחר כך לכבוש, תוכל לכבוש עם האישיות הזאת שבנית כאן בתוך בית המדרש. ובית המדרש הזה מלווה אותך. מלווה אותך כל החיים. זה המקום היחיד, היחיד בעולם, שמתעסק ממש עם החלק הכי פנימי של האדם. להיות אדם גדול. וזה המקום שמגדיל בני אדם. גם לך מגיעה שנת מכינה. אל תפספס את ההזדמנות, הזדרז להירשם. מחכים לך. מספר המקומות מוגבל.